très bien. Oh, donc. Donc, rate les pompes, je man, l'ode. L'ode me crase au là. אחד שם, אחד שם, ואחד קרוב אליי. אור, ממש מאחורי הבניין. אה, אה. ודאון. אה, אני על ידך, אבל אני לא שומע שום יריות עליך. הנה אחד. אחד הרגתי. כאילו זה שהם בדאון. הורדתי לו את המגן. וואי, אין לי, אין לי, תחמושת. לא, מחוץ. שכב שם. שם. בלי מגן, נכנס לבית. שתיים יש שם. מי הולך לחי? אני על יד חי, אבל... אבל איפה הוא? פה, בתוך הבית. בתוך הבית, בתוך הבית. קפץ. אחד בדאון. דאון. יפה. יש שם עוד, יש שם עוד, יש שם עוד. יש עוד, יש עוד. פה. אני לא קיבלתי קיל קונפירם. בדאון והשני זה. אלו ימלה, קומה שנייה. יואו, איפה הוא? מה זה? הרגתי, הרגתי אותו. זהו, מיטי. זהו, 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 זהו. טוב, תחי אותי. אתה בדאון? כן, אני לא יודע איך הוא הוריד אותי. היה אחד ששכב שם כזה, לא יודע. סנייפר רייפל, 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 סנייפר מאחורי הבית, איפה שחי, נכנסת? מאיפה שנכנסת? כן, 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 כן. וואי, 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 וואי. יואו. שערו שם, אני... מה? וואו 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 וואו, מה הלך פה? מה הלך פה? מה, כולם מתים? לא, אני ודורכים. הנה, הוא רץ מזקנים. שטויות, יאללה, הורדתי לו את המגן, הורדתי לו את המגן. אתה יכול לבוא אחורה? כן, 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 אבל הורדתי לו את המגן. בסדר. בוא, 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 בוא. We need to move! Get ready! הנה, זאת בתור הבא. הוא בא אליכם, הוא בא אליכם! Come! Let's get you up! יש עוד אנשים, כן? כן, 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 כן. איפה עליך? עליך, עליך? אתה שומע אותם? נו, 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 משה, איפה, איפה? עוד פעם, בן אדם אחד. שם. טוב, חברים, יאללה. תראה, תראה, בן אדם אחד. יאללה, חברים. ביי. לא, הוצאת אותי. יאללה. בדיוק באתי להרוג אותו. אני לא מאמין.
יאללה ביי.